דובי, שמעת מה יש בראשון לשלישי? מה יש בראשון לשלישי? הכתרה של האולפנה, השוות, המקסימות האלה. מה יש לך? כולם עומדים לבוא. לא, מה? סתם מאפנים, סתם דוסיות, מה הם הולכות לעשות? מה יש לך? מה? עומד לו, הכי קטלני שיש. אפילו עוזי פרץ יש שם. מה קרה לך? מה, אתה רציני? מה יש לך? מה? מה את עושה? כלום. קומי, גנובה, בואי, יש לנו הכתרה, מפגרת. רבי הגיע והוואטסאפ כבר רותח, ציפי התערבה היא שוב איבדה את המפתח, הכיתה הבריזה, שמולי כבר רותח. רפה, לירון כבר דיברה עם המורים וזה בסדר, אתה לא תעבור טסט 50 בלי נדר, הבגרויות שלנו כבר מזמן בקבר. רפה, אצלנו באולפנה, המורה היא חברה, אין כיתה יש רחבה, לא קשורות פה לשכבה. אצלנו באולפנה יש שרוול אבל שקוף, דורתי גם בטירוף, להוריד החצאית דחוף, כולם בטירוף כי באנו. לינוי, נועם, גפן, נועה, שיר כנרת, וואלה ככה זה אצלנו. ליאל, נוגה, נאווה, בת של רבקה, וואלה ככה זה אצלנו. כל הכיתה בעניין, היום פשוט הלך בניין, מדליקות הקלה ישן, כי וואלה ככה זה אצלנו. יא בבית, בגרויות קיץ ודי, הבגרות במתמטיקה שתהיה בחודש מאי, וואלה החתן של נוי כבר על הזמן לא תשב, איך הוא אוהב. בתקרה יש חור והמזגן מוציא לבה, רק חום הזה עוד ידפוק לנו את הקבה, תיזהרי פה עם המים כי האוויר החשמלי מרגיל הם הבסיס אז אנחנו הרמת לא מתחילה, קוראים את ההלב והודיה שוב מסלסלת, נראה את רחמים שוב היא נהדרת, תתקשרו לצופיה שתבטל כבר את המשמרת, ההכתרה מטורפת. באולפנה המורה היא חברה, אין כיתה יש רחבה, לא קשורות פה לשכבה. אצלנו באולפנה יש שרוול אבל שקוף, דורתי גם בטירוף, להוריד החצאית דחוף, כולם בטירוף כי באנו. הילה, מזוף, רוני, אלוש, יעל, מרסל, וואלה ככה זה אצלנו. מאיה, רינה, טלים של יפעת, וואלה ככה זה אצלנו. אפילו יחיד בעניין, מהמוח לא יוצא עשן, עכשיו מתחיל הבלגן, כי וואלה ככה זה אצלנו. אנגלית, תושבע, אזרחות, תנ"ך, בשיעור מחשבת המתחם, לכל אחת חבר בזוגות כמו במבול, הכתרה שבוע הבא על עיבול, אין ספק שחרם על הקיבה שלי, אילן אשכרה הוא הסיבה להשמנה שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת